מה המצב? מה קורה? ברוכים הבאים לעוד פרק של הופעה מהגיהנום עם אורי רונן ומי? אתה לא חייב, אתה לא חייב להגיד את זה, אני כל פעם אומר לך. לא, אני חייב, כי אחרי הפרק האחרון. נכון, המהפך. הבן של זונה בוגד מסריח, היא הבנדיקט ארנולד, היא ה... אחרי זה. זה, כן אחי, אז צריך להגיד מי זה, כי הם כבר לא יודעים למצפות המאזינים. מה זה, מה קרה לקול של שיפר? כן. הוא מצונן. אז איך היה? אני קודם כל, אני חייב להגיד לך שאני לא שהפרק, אנחנו מקליטים עכשיו, אז הפרק עדיין לא יצא. כן, כן. אז אני לא הולך לשמוע את הפרק הזה בחיים. מי שלא יודע, מי שלא עוקב אחרי ההתפתחויות, אני הייתי חולה בקורונה שבוע שעבר, ואורי הקליט פרק עם עדי שיפר. כן, כן, כן. כמה שצחקנו על זה שיום יבוא וזה יקרה, לא הבנו כמה זה היה באמת, אז זה קרה. וכן, חברים, אני חייב להגיד לכם שהרגשתי מאוד בנוח, הרגשתי סבבה, היה לי ממש כיף, הרגשתי שמישהו מבין אותי מהצד השני, זהו, תשמע, זהו. א', תתאבד, דבר שני, אני אומר לך אישית, אני לא מגזים שאני חושב ששיפר הדביקתי בקורונה, אני בטוח ב-88% שזה קרה רק כדי שהוא יוכל להקליט את הפרק, אבל לאט לאט, אחי. אני מרגיש קצת חלוד, אני מרגיש כאילו, אתה יודע, לא קלטתי פרק אחד, זה כמו לא הלכת למכון שבועיים. היה גם את ההפסקה של יום הזיכרון, השואה. הרבה זמן. זהו, יום השואה אמרת לי שאתה רוצה להקליט, ואתה אמרת לי גם אני רוצה להקליט פרק שמח, פרק כזה מרים, ואני רוצה להקליט אותו ביד והשם, תוך כדי שאני מחרבן על אנדרטות, אמרתי לך, אורי, זה ממש לא במקום. ואתה אמרת לי... This is how we do it in the zig hail, אחי, רייך הרביעי בדרך. אמרתי לך, תקשיב, כאילו סבא שלי ניצול, ואתה אמרת לי, אחי, סבא שלך על הזין שלי, וחבל שהוא ניצל והוא לא מת. יו, יו, יו. אמרתי לך, אלוהים ישמור, אתה מגזים, אורי, איך אתה מדבר? ואתה אמרת לי, this is how we do it in the רייך הרביעי, אחי. ואתה גם אמרת, הרייך הרביעי בעברית, לא באנגלית, שזה מוזר. איזה מזל שההורים שלי לא יודעים כמעט מה זה פודקאסט, אז... אני אשלח להם את הפרק. כן, אני אגיד להם, אני אחסום את המספר שלך בטלפון שלהם לפני שזה קורה. אז כן, כן, אז זהו. גרמניה, אוקראינה, רוסיה, פוטין. חברים, פתחנו אינסטגרם. אופה. כולו לו לו לו. אופה. נזכרנו אחרי 2000 שנה. כן, תכלס, למה לא פתחנו לפני זה? אחי, זה היה הצד שלך. אני לא יודע איך להוריד את האפליקציה לפני 3 ימים. אבל יכלת להגיד לי, הורי, מה עם אינסטגרם? גם הקטע המביך זה שהיה פודקאסטים שפתחו אחרינו וירחו אותנו, ולהם היה אינסטגרם, והם גם, הם היו כאילו, אתה יודע, עלו לאוויר לפני 3 שעות, וכבר הם עשו את זה, ואנחנו עוד לא, אז אוקיי, אז הנה, בבקשה, אחי. אז כן, אז בואו לעקוב, הופעה מהגיהנום, אל שואו פודקאסט. אני חושב שאני לא עוקב עדיין, קוראים לזה הופעה מהגיהנום. כן, אז בבקשה, תלחץ עוקב. אוקיי, לא, אני אעקוב. גם אתם שם, בואו לאינסטוש, הולך להיות צחוק עם רצח, אז כאילו, יאללה. וואו, איזה סטורי ארוך עשית. וואו, איזה משקיע אתה. לא, כי לא משנה, אני כבר אסביר לך אחר כך. דברים טכניים ומשעממים. סבבה, מגניב אבל. כן, תודה. מחר יהיה סטורי טוב. אז זהו, אז אנחנו בעוד פרק של הופעה מהגיהנום, פרק 58. עכשיו באמת איזה פרק אנחנו? לא יודע. 55, 56, 7, 9, 4. כוס עמק, אמרתי 4. התחלת מ-5. לא משנה. אבל רגע, אנחנו, הנה יצא לנו להיות בהופעה לפני כמה ימים. יואו, לא דיברנו על זה. ראינו את פרק 52. מתן פרץ. כן, כן. ראינו הופעת סטנדאפ שלו, הוא הזמין אותנו אחרי הפודקאסט. וזו הופעת חינם ראשונה שלי, אגב, הופעת חינם ראשונה שאני הרווחתי, אני לא שילמנו כרטיס, זה מאוד נחמד. כן. והיה ממש כיף, הוא בחור סופר מוכשר, הוא מאוד מאוד מצחיק, באמת היה מצחיק, זה כאילו היה הקטעים שהחזקתי את הבטן, גם שיפר היה, הבוגד, כן. בוגד מספר אחת, והיה פצצה, פשוט נהננו, ואחר כך ישבנו בגרין רום איתו,
ואלוהים ישמור, בוא נגיד שיש יתרונות לזה, להיות כוכב טיק טוק, אינסטגרם, משהו, אלוהים ישמור. שמע ישראל. כל הכבוד לו. אחי, אני כאילו איך שנגמרה הופעה, כזה באתי להגיד לו שלום, אתה רואה את האנשים, את הנשים, מקיפים ומקיפות אותו, הוא כזה ישר עושה לי, חכה לי בפנים, אורי, בפנים, הוא כבר יודע את העבודה. זה היה רגיל, הוא היה רגיל לזה, זה היה קטע מרשים, שהוא כאילו היה רגיל להרצה. כן, הוא פשוט כזה, איך שהוא רואה אותי, אחי, בפנים, חכה, אני אתן לי לסיים עם כל ההרצה פה כמה דקות, ואני בא אליך, כאילו, וואי, הבן אדם. כן, זה היה מרשים, אחי, יש לו קריזמה, אחי, הבן אדם הוא רוקסטאר, או שהוא רוקסטאר בהתהוות. מלך. ואני מבסוט שקיבלתי כרטיס להופעה חינם שלו, כי לדעתי זה לא יקרה יותר, לדעתי הוא מפורסם מדי עוד כמה שנים. יא! אבל סחטן. אבל גם היינו בנתניה, אחי, איזה... כמה זמן לא ביליתי בנתניה, אני כאילו, זה היה וואו. שביליתי מעולם, הייתי, שהייתי במקומות בנתניה. קצת גרת. כנער, אבל אף פעם לא ביליתי, אני חושב שהייתה הרגשה של בילוי מעולם. כן, היינו בלגנסקי, המקום מאוד חמוד, אבל בדרך ללגנסקי פשוט עובר איזה 60 שלוליות של שתן ברחוב. הכל מריח פשוט כמו שתן ובית המחוי. נתניה, יס. נכון, אבל זה העיר שלי, ויאללה, למה לא? ומתן פרץ היה מעולה, ובסימן זה... סטנדאפ מתן פרץ, סטנדאפיסט, האורח שלנו היום, אז זה קשת עלילתית. עוד אחד. הוא צח רוקח, הוא בחור מאוד מוכשר, אני מאוד אוהב את הסטנדאפ שלו, זה גם עוד נקודה לי, כאילו, שאתה יודע, לא מוזיקאי, אז אני מבסוט עד השמיים. כל הכבוד. זהו, ואני חושב שהגיע הזמן שנקבל אותו, בחור מאוד מצחיק, בוא נראה מה יש לו לספר, הוא כבר הבטיח לי שיש לו הופעות חורבנות. כן, הוא מבטיח, אבל. נתן את המילה, הוא מבטיח. יש לו שווה. יכול להיות שלא שווה כלום. כי אני רוצה לשמוע כמה חרה. אבל בוא נראה. יאללה. יאללה. טייסן? תודה ורבותיי. יא. כך או כך. מה המצב? צח רוקח. איזה מעבר טבעי היית. ערב טוב, מעבר חד. אותנטי. מה קורה אחי? מה קורה? איך אתם? בסדר גמור. רגע, הופעה, סתם עניינתי הופעה היום בערב, גם הופעה שלמה שלך? לא, זה בדיקת חומרים, ימי ראשון זה כזה יום חלש בסטנדאפ, לא הרבה אנשים מופיעים בו, אז הרבה בדיקות חומרים, מרתונים כאלה. אתה הסטנדאפיסט של הפקטורי, של קאמל, איפה אתה? אני הסטנדאפיסט של אלוהים. כן, מה זה הסטנדאפיסט של? זה לייבל? לא, יש סטנדאפיסטים שהם של המועדון הזה או של המועדון הזה, שהם כאילו מופיעים פשוט שם בעיקר. יש סטנדאפיסטים שמופיעים, כן, יותר פה ויותר שם, כולנו היינו שמחים להופיע בהכל, אבל זה לא עובד ככה. אני יותר מופיע בפקטורי, כן, אבל אני לא הסטנדאפיסט של הפקטורי. אבל אני כן מופיע שם יותר, אני גם יותר מחובר למקום, החברים שלי, קצת יותר מהחברים שלי נמצאים שם, אבל אין לי בעיה גם עם הקאמל, כפרה עליו. כן, לא, זה לא קריפס ובלאדס, זה... כן, מכבי והפועל. כן, לא, סבבה, בדיוק. הוא קאמל. עירחנו את מתן פרץ פה, אחי, שהוא גם... פקטוריסט כזה לפני... הוא גם פקטוריסט, כן, הוא שכבה מתחתיי. בגיל או ברמה? או בבית ספר. לא, חלילה ברמה, מה פתאום, ברמה כולנו מוכשרים, מי יותר מי מזה, אבל הוא בא כאילו אחריי לפקטורי, כזה יש דורות בסטנדאפ, יש כאלה דורות. אז רגע, כמה אתה אחי? אני בן 33. וכמה זמן אתה עושה סטנדאפ? אני גרוש, סליחה. אני בן 33, אני עושה סטנדאפ 12 שנה בערך. וואו. תראה לאן הגעתי. לפודקאסט הזה. הנה, ההיילייט. וואלה, 12 שנה, לא מעט. כמה הופעות להרתך כבר עשית? בחיים לא שמעתי על פודקאסט שמבקש מהאורחים להביא את הציוד. לעולם לא שמעתי על דבר כזה. זה איזשהו פטנט שעלינו עליו. בעיקרון, אנחנו עצלנים, ואין לנו, אתה יודע, זין, או, אתה
אז אנחנו לא, במקום לנסוע למקום ולהקליט שם, שזה התחלנו לעשות בלי ברירה לאחרונה, כי התקדמנו, אבל שרדנו ככה 50 פרקים, אחי, של פשוט לשכנע אנשים, בגלל הקורונה, יאללה. וזה, זום, בוא נעשה את זה, זה יותר קל ככה לכולם, יותר נוח לכם, הרבה שקרים עלו. הרבה שקרים עלו, כדי, הכל היה בהמתלה של, אין לי כוח לעשות את זה כמו שצריך. לגמרי, הכל היה בהמתלה של להישאר בסלון עם הביצים בחוץ, אחי, ולא להגיע לשום מקום. עכשיו אני מעריך אותך יותר, ואני שמח שהגעתי לפודקאסט הזה. לפעמים גם יש קסם ב... אתה יודע, בלא מעושה הזה. בפשטות, בעצלנות. זהו. כן, איך שזה עבד לנו כבר 50 פרקים, אז אנחנו ממשיכים לעשות ככה וככה. אתם מתגאים ב-50 פרקים, כמה צופים היו בזה, בפרקים האלה? אני חושב בסביבות ה-30, 40, סך הכל כאילו, כן, משהו כזה. כולל משפחה וחברים. לא, לא כולל, משפחה וחברים לא רואים, מראש הם אמרו שהם לא, הם ראו פרק אחד והם פרשו. תכלס, אם זה טוב ואם אתם נהנים, זו התיאוריה שלי, אם זה טוב ואם אתם נהנים, זה לא באמת משנה כמה צפיות יש. כאילו, אני הייתה לי פינה ברדיו, אצל דרור והרס, דרור רפאל והרס קליימן. וואלה. כן, ברדיו 90, כל יום שלישי בבוקר, פינה שהייתי עושה שבועית, והייתי כל כך נהנה, העליתי אותה ליוטיוב, יש לכל אחת 200 צפיות, 300 צפיות, אבל אני ממש, זה כאילו איזה פרויקט שאני ממש גאה בו, וגם עשיתי את זה הכי אני, הכי כאילו עם טלפון, גרפיקות גרועות, לא שומעים אותי באמצע הפינה, הפינה קופצת, אבל זה היה כל כך כאילו מהנה, שהמאתיים ששמעו אני מבסוט עליהם. רגע, על מה הייתה הפינה אחי, מה עשית שם? קראו לה דרך רוקח, הבנתם מה הם עשו שם? ראיתי, זהו, ראיתי סרטונים של דרך רוקח, כאילו בפייסבוק שחיפשתי אותך, ולא יודעים את מה זה. זה פינת רדיו, כנראה שזה יאמר לרעתי, זה שלא ידעת מה זה. אולי היינו צריכים להשקיע יותר בשיווק ובהנגשה. אז רגע, אז מה היה שם? כל יום שלישי הייתי צריך להמציא פשוט נושא, לעשות עליו. הייתי פשוט יושב וחושב, אז הייתי מנסה לכתוב על מה שקרה לי בחיים באותו שבוע, נגיד הייתה לי פה מכת פרושים בבית, אני גר בבית עם דינה בשכונת התקווה, ופשוט פרושים התחילו לאכול לי את הרגליים, אז כתבתי על זה. אז זה היה פשוט כאילו, זה היה סוג של פלטפורמת כזה, חצי סטנדאפ כזה, סטורי טיילינג. בדיוק, אבל ברדיו הסטנדאפ הוא קצת אחר. כי אין לך פידבק. גם אין לי את הפידבק, וגם בדיחות שעובדות על במה לא בהכרח יעבדו ברדיו. לדוגמה, אתה לא יכול לעשות דמויות ברדיו. אמא שלי אומרת לי, מה אתה, למה לא אכלת כלום? אתה לא יכול לעשות את זה ברדיו, כי זה מוזר. אתה צריך להגיד, אמא שלי אומרת לי, למה לא אכלת כלום? הבנת, אתה צריך לעשות את זה יותר שיחתי, ולא בימתי. מעניין. זהו, או שאתה עושה לגמרי דמות, ואז זה כאילו מערכונים כמו תאחר וזרחוביץ, או שאתה כאילו... או שאתה הולך לכיוון השני. אתה עושה דמויות ודמויות, אבל אם אתה עושה סטנדאפ, אז אתה צריך לשים לב שלפעמים בקולות ובדמויות, זה קצת יוצא מוזר, שמישהו בטלפון, עושה דמות. כן, וואלה. מוזר. מעניין. אורייט, אורייט. זה לא חד משמעי, אבל... אבל זה הרגיש לך. זה מאוד טכני של הסטנדאפ, אני לא יודע אם זה מעניין אתכם בכלל. לא, אותי זה מעניין, לטורי זה לא מעניין, אני עוזר על הזין שלו, תראה, תסתכל על הבנים שלו. מה אתם עושים בחיים בכלל? מי אנחנו? מה אנחנו? אני כותב קומדיות לטלוויזיה, ואורי מנהל אומנים, מפיק, יחצה. אז אתם בעניינים, אתם מהרקע, אתם כאילו, יש לכם את הרקע. הפודקאסט בנוי ככה שאורי כל פעם מושך כדי להביא מוזיקאים. שאני אוהב. שהוא רוצה אוהב. כרטיסים חינם. ואני כל פעם מושך להביא קומיקאים וסטנדאפיסטים, שהוא כאילו... רגע, אז בוא נעשה ששניכם... אופה! תראה, מה זה, אחי? זהו, מוזיקאי, הוא ראת הגיטרה. זה היה הפתעה ברמה של לצאת לדייטים בחורה והיא שולפת חזיין, זה היה כאילו, וואו, עכשיו, איפה? יאו! שניכם, לא, אני לא כזה מוזיקאי. רק רציתי ששניכם תהיו מבסוטים. זהו, למי שלא, מי ששומע אותנו ולא רואה, אז צריך רוקח הוציא פה גיטרה, רק פור שואו, כאילו, רק... אני אוציא שוב. אופה!
למי ששמע ולא ראה, וזהו. תן אקורד, תן אקורד, להוכיח, תן אקורד אחד, רק להוכיח, שיש פה גיטרה. אבל F מז'ור 13, סוס. לא, אל תגזים. איני, אני לא יודע את הסוס ואת התשע ואת כל ה-ADD, HTHC. HTHC, כן. הקורדייטס האלה. כן, כן. רגע, אבל תגיד לי, אחי, 12 שנה, אנחנו עוד שנייה נגיע להופעות הגרועות והביזריות והנוראיות, אבל סתם מעניין אותי, 12 שנה ועכשיו הקלט הספשייל ראשון. נכון? מהר, הלך מהר. לא, תשמע, קודם כל זה קשה, אני גם יודע שתמיד אומרים שסטנדאפיסט לוקח לו בערך 8 עד 10 שנים למצוא את הקול שלו, כי אתה יודע, סטנדאפ זה לא כמו שום דבר אחר, זה לא כמו מוזיקאי שיכול להיכנס לאולפן, ארטיק מנקיז בגיל 17 להוציא אלבום מופת. זה המון השתפשפות ואתה יודע, מי כמוך יודע את זה. אבל איך היה להקליט כאילו את הספיישל הראשון? זה מה שמעניין אותי, כי זה, אתה יודע, זה ציון דרך, אחי. זה היה באופן מפתיע מאוד מרגש, ואני אומר באופן מפתיע, זה לא מפתיע, זה ספיישל ראשון, כמובן שזה רגש, אבל אני אדם שלא כזה מתרגש כל כך, אבל, וגם אם אני מתרגש, ההתרגשות לא תשלוט בי כך שהסביבה החיצונית תבחין בזה. אבל בספיישל הזה קרה לי משהו שלא קרה לי בחיים. פשוט התרגשתי ולבססתי ורעדתי. וואו. מה, אני ילד? מה אני מתרגש ומלבסס? בין כמה אתה בן אדם? אתה עושה את זה 12 שנה. אבל עבר טוב. היה רגעים קטנים, כן, זה עדיין עבר טוב ויצא מעולה, ואני כאילו שמח על התוצאה, אבל היו שם רגעים שכאילו הרגשתי כמו ילד בבר מצווה שעולה לקרוא את ה... עולה לקרוא את הזה מול כל הדודים, והיד רועדת. מדהים. איך הייתה ההופעה אבל? ההופעה הייתה מעולה, הייתה הופעה מעולה. היא הייתה מאוד קשה, זו הופעה אחת, הייתה הופעה אחת. היא הייתה ההופעה הכי קשה שהייתה לי בחיים, כי אני ממש התמודדתי עם התרגשות, שלא התמודדתי עם זה אולי בהופעות הראשונות, אבל זה 4-5 דקות, 10 דקות שאתה מופיע, ולא שעה שלמה שאתה נלחם בהתרגשות, כל פן שאתה מתרגש מחדש. איזה מטורף. כאילו, שאתם רואים... ואני מדבר איתך על סטנדאפיסט יחסית ותיק, ובן אדם אפתי. אז זה היה מאוד מרגש. שילוב מושלם. רגע, מה רצית לשאול, אורי? כשאתם אומרים ספשייל, אז כאילו, מה הופך את זה לספשייל? זה שזה מצולם כהופעה מלאה, או... מה? כן, כאילו, זה הגדרה? זה, כן. תראה, אני לא אוהב להגיד ספיישל, כי אמריקאים קוראים לזה ככה. ספיישל, סטנדאפ. זה כאילו, כן, זו הופעה מלאה. פשוט הופעה מלאה מצולמת, כי כבר עשית את ההופעות מלאות. עשיתי הופעות מלאות, אבל ספיישל זו הופעה מלאה מצולמת, כן, בדיוק. הרשמית, נקרא לזה ככה. כן. אין לזה שם בעברית, מיוחדון. המצולמת. המצולמת. שזה נשמע כמו, האם היא עם הבריטית, האיין אפה, זה נשמע כמו סרט עליה, המצולמת, זה פחות כיף להגיד, עדיף ספיישל. Oh no. רגע, אבל מתי הספיישל יוצא, אם אנחנו כאילו, אם הפרק הזה יוצא שבוע הבא? אין עדיין תאריך, אנחנו נפרסם את התאריך, תעקבו באינסטגרם תראה, אנחנו בעריכות עכשיו. והעריכות ממש מתישות וקשות. אנחנו לקראת סיום, אני מניח שאמצע יוני, תחילת יולי, לכל המאוחר זה יעלה. מגניב. מה, זה גם בטח לכתוב כתוביות לכל ההופעה. כן, זה החלק הקשה, כן. איזה סיוט, וואי. זה נורא כתוביות, אני באמת לא יודע איך יש בני אדם שעובדים בזה. אחי, יש אנשים שעושים את זה בחינם, עדי בלי בצל, אחי, כל האלה מה... בלי בצל עושה את זה בחינם למה, וגם מסתכן בעבירה פלילית. מי זה? אתה לא מכיר, מהצוות תרגום, אחי, Q-Subs, לא זוכר, כל פעם, כל דבר שהיית מוריד בטורנט, אחי, היית מוריד כתוביות, זה תמיד היה עדי בלי בצל, אחי, הבן אדם היה הרמי לוי של הכתוביות, אחי, כל מקום זה היה עדי בלי בצל, זה היה מדהים, כאילו. איזה מוזר. היה לו המון זמן לעשות כתוביות. עולה. לא היה לו בצל, אבל זמן היה לו. בצל לא היה לו. מה קרה?
אורי נתקע רגע, נתקעתם לי לרגע. גם אתה נתקעת לנו לרגע. כן, טוב, בשביל זה עושים עריכות. את הבדיחה עם הבצל שמעתם? שמענו את הבדיחה, היה חשוב. יופי זום, יופי. כן, זה קורה לפעמים, אין מה לעשות. כאילו יש מה לעשות, לא לעשות את זה בזום. אבל צח, מה אתה אומר? רגע, נגלוש לזה? יש לך הופעות מהגיהנום גרועות ומסריחות? ספר לנו. הייתה לי הופעה אחת ביהודה לבר, בראשון לציון. והיהודה לבר, כשמו כן הוא, מקום של ארסים, לא סתם. הוא מקום סבבה, אבל הוא כזה של צעירים, והוא אחלה מקום, סתם צחקתי. רגע, למה מוכר לי? מוכר לי השם, אחי. יש שם עדיין ליין עם דניאל כהן? יכול להיות, יכול להיות שעדיין עושים סטנדאפ. אני מדבר איתך על 2018, לפני ארבע שנים. אוקיי. ואני הוצאתי קטע, לא, אפילו 2016, אתה יודע מה? 2016 זה היה. הוצאתי קטע לפייסבוק, קטע אחד מהפקטורי, זה היה תקופה שהפייסבוק ממש הריץ קטעים, הכל היה ויראלי, מהר מאוד. תנו לנו להתמכר כדי, אתה מבין? כן, ואז שנשלם. כן, זה היה תקופה שפייסבוק נתנו לנו להתמכר ללייקים, כל סרטון טיפה טוב היה מגיע, זה גם היה חדש כזה, אם אתם זוכרים, ב-2016. כן, 16 זה כאילו מרגיש שזה היה הפיק, ואז התחילה הנפילה כזה. די, לפני שכולם עברו לאינסטגרם. ולפני שנהיה כל הבלגן, ואתה מגלה שפייסבוק זה תוכנה זדונית. בדיוק, כן. לכאורה, הכל לכאורה, כן, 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 אוקיי. הכל לכאורה. כמובן. גם ש... אז העליתי סרטון לפייסבוק, והוא די הצליח. והייתי סטנדאפיסט חדש כזה, 5-6 שנים. והתחילו לרצות אותי להופעות, וזה שלחו אותי ליהודה לבר. הגעתי ליהודה לבר, קנו 80 כרטיסים. נייס. זה היה מטורף, וזה עלה לי לראש. באתי שחצן קצת. זה, אתה יודע, זו תקופה כזאת שאתה לא ברור לך מה קורה, אחי, לייקים, נוטיפיקיישן. זה, אתה לא, הייתי בטוח שאני זהו. זהו, נגמר הסיפור. אני אהיה אותו בן אדם כמו שהייתי לפני הסרטון. והגעתי להופעה הזאת כזה זרחוח קצת, הופעה מלאה, והקהל היה שיקור נורא, היה להם איזה ליין כזה של שתי כיפי יכולתך. כמובן, תמיד כיף, תמיד מבשר דברים טובים, שתי כיפי יכולתך. אני עומד שם על הבמה והקהל שיקור, וצוחקים לו בזמן, אני אבא לילדה. רגע, עכשיו אתה גם לא יכול לרדת עליו, כי הוא שיקור, לא אכפת לו, אין לו כאילו, אין לו ערך עצמי, אז זה לא באמת מצחיק שאתה יורד עליו. עכשיו אני שם מתקשה ולא מצליח, ואין לי באמת כלים להתמודד עם ההופעה המלאה הזאת. זה שהעליתי סרטון והוא די הצליח, זה לא אומר שאני סטנדאפיסט כבר. ואז באיזשהו שלב אחרי 30 דקות שלא הצלחתי, אמרתי להם, טוב חברים, תודה רבה לכם, וירדתי מהבמה. עכשיו, אני לא התכוונתי לעשות את זה דרמטי, פשוט רציתי לסיים את ההופעה, ואמרתי, טוב חברים, תודה רבה, אני הייתי צחוק כך וירדתי. אבל בגלל שאמרתי את זה out of nowhere, זה יצא הכי דרמטי בעולם, כאילו הם הפריעו לי, ואני נטשתי את הבמה. כן, כן, אהו. בדיעבד הייתי צריך להגיד, יאללה חבר'ה, בדיחה אחרונה ואני הולך, יאללה זהו, לסיום, יאללה לסיום, או משהו, לא פשוט, יאללה חבר'ה, תודה רבה וללכת. והיה שקט שירדתי מהבמה, השקט שהיה שם. כאילו בלי כל כפיים. כל הופעים הראשים, שיקורים, בלגן, איך שאמרתי, תודה רבה לכם, הייתי צריך חוק כך, היה שם שקט, וידעתי שהולך להיות בלגן יום למחרת. כן, לא נביא לך את הצ'ק, וזה, מה עשית פה, אתם, זה. זה ההופעה טראומטית, כאילו שמה, זה מה זה לימד אותי, שהסטנדאפ הוא כאילו, אם אתה בא קצת זחוח, הוא כבר ייתן לך את הסתירה, אי אפשר לשקר בסטנדאפ. אתה חייב לבוא במצב הכי מאוזן שלך, כל הופעה תמיד, קצת יותר מדי שחצן, הם יעלו עליך, קצת יותר מדי חסר ביטחון, הם יעלו עליך, אתה תמיד צריך להיות רגיל, זה קצת זן. בדיעבד אני יודע שאם היה לי את הכלים, אם הייתי מופיע היום, מה עושים עם קהל שיקור שמרעיש, וחצי מהקהל שכן רוצה לשמוע, פשוט קצב, עוד בדיחה ועוד בדיחה ועוד בדיחה, פשוט אז לא היו לי מספיק בדיחות,
ולא היו לי את הכלים לדעת, פשוט תלתרתי איתם, מה, אתה שיקור, אתה זה, בורח, מוריד הקצב, אתה מכוער, אתה זה, כל מיני דברים כאלה של זה, שלא באמת התרומם, עד שפשוט, לא היה לי מה להגיד, פשוט עמדתי על הבמה, ואין לי בדיחות, בזבזתי את כל הנשק שלי, מעצור בזה, היה לי מעצור, פשוט, טוב, תודה רבה לכם. השקט הזה ליווה אותי אולי שנתיים אחרי. אז אתה כאילו אומר שבזמן ההופעה, רגע, בזמן ההופעה אבל התרסקת, או שאנשים צחקו קצת פה ושם? זה התחיל טוב. הרבה סטנדאפיסטים יגידו לך שיש הופעות שאתה אומר, או, קניתי אותם, ואז את כאילו, אתה משחזר את זה בדיעבד, ואתה אומר, לא האמנתי ברגע ההוא שההופעה תיגמר כמו שהיא נגמרה. כי יש, פתאום כן צוחקים, פתאום, כן, קניתי אותם, זהו, פתאום שתי בדיחות הם צוחקים, הם שלי. לא, הם לא שלך בכלל. תמשיך לעבוד קשה. יש הופעות כאלה שאתה פשוט כל הזמן מחזיק באיזה חבל שהקהל לא יברח. הם צוחקים, אבל שנייה רגע אתה לא מרוכז או מוריד קצב, איבדת אותם. זה הופעות שאתה יורד מהם באמת מזיע. למרות שאתה רק עומד על במה. רגע, ותגיד לי, היום אחרי, מה, היה לך בעיות? כי לא רצו לשלם לך בגלל ש... אז הם לא רצו לשלם לי. הבעלים הם חבר'ה של בעלים, כזה שלושה חבר'ה, הם היו באירוע. באותו, עכשיו, ביום רגיל הבעלים אומר לאנשים קוראים, חבר'ה, או שתיצאו או שאל תפריעו, מישהו מנהל את הערב. שם היו כל מיני מלצריות כאלה, אחרי צבא כאלה, מים למי, גם מפריעות לי, כן? למי המים? הופעה הכי קשה בעולם, הבירה למי? תודה לך באמת על העזרה. אז הם כאילו לא היה להם את הסמכות ולא את כישורים לטפל בבלגן הזה, ולי לא הייתה כישורים כסטנדאפיסט לטפל בבלגן הזה, פשוט היה שם רסקות, אנשים רצו את הכסף בחזרה. או, זה קשור. רק הייתי צריך להגיד לסיום, זהו, מילה אחת, יאללה חבר'ה לסיום. זה הדבר הקטן הזה שיכול להכריע דבר שלם ענק, כאילו, יואו. כן, כן. גם הקטע זה שהם באו לראות אותך באמת, כאילו זה העניין, זה לא היה איזה ליינאפ או משהו, זה פשוט היית רק אתה והם, והם באו לצח רוקח כאילו. זה היה נורא אחי, זה היה נורא. זה באמת התחילה לתקופה של שנתיים שהתערערתי, כי באתי מאוד זחוח וחשבתי שהכל קורה. הפייסבוק הזה טמטם אותי, אתה מקבל תגובות, זה משהו שלא הכרת לפני. בדיוק דיברנו על התקופה הזאת שאתה מקבל תגובות, אני מניח שעוד כוכבי רשת תרגישו ככה. כן. לייקים ותגובות ומתי הופעה וזה וזה ונוטיפיקיישן, לא מפסיק, נוטיפיקיישן, הגעתי לאיזה 9,000 לייקים בעמוד אינסטגרם, בעמוד פייסבוק, בדף אומן, שאגב זה כבר איזה 5 שנים על 9,000. אז יאללה, תעלו את זה, חבר'ה, יאללה, צריך רוקח. לא, זה לא העניין, לא משנה, אני סתם אומר לך, תראה איך זה, כאילו, איך הם בנו לך איזה משהו. זה השתנה, זה השתנה. זה התפוצץ ואז זה נעצר. בגלל זה אנשים יותר משקיעים היום באינסטגרם, כי האינסטגרם הוא אורגנית יותר טוב, שלא לדבר על הטיקטוק, שזה בכלל כאילו, טיקטוק עכשיו זה כמו הפייסבוק של אז, פחות או יותר. יש לך הרבה אנשים שאתה הולך, תגיד אם אני תיאורי, אבל יש אנשים שאתה הולך כאילו על האינסטגרם שלהם, אחי. והם טורפים שם, כאילו, ואתה הולך לפייסבוק, אתה אומר, הם קיימים, הם פורסמים, הם מוכרים. כן, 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 זה נכון. בטח בעמודים עסקיים. בטח, אתה רואה את זה בהמון ג'אנרים, שאנשים כבר פשוט נטשו את הפייסבוק שלהם, על הזין שלהם. זה כמו להיות פורסם, כאילו, רק במדינה שלך, זה כאילו, אתה יודע, כאילו, אדיר מילר ייסע למלזיה, אחי. זה כאילו, זה האינסטגרם והפייסבוק. אתה מאוד פורסם במקום שלך, אתה יוצא, אף אחד לא מכיר אותך. תגידו, בתור מי שלא מבין בעולם הזה שלכם, סתם, לאט לאט אני מתחיל להבין. יש לי עוד סיפור על הופעה גבוהה. רגע, אנחנו נגיע לזה, אנחנו נגיע לזה. נגיע, אל תדאג, אחי, אנחנו שוברים את זה. שאתה זמן. רציתי לשאול, כאילו, שאתם, כל הופעה בערך של סטנדאפיסט, אם הוא לא מצלם אותה, כי זה עלויות ועניינים, אתם מקליטים אפילו ברמה של פלאפון, כדי לשמוע אותה אחר כך ולראות מה עבד, מה לא עבד? הרבה סטנדאפיסטים עושים את זה. אני יכול להגיד לך שאני התחלתי לעשות את זה לאחרונה, בגלל, התחלתי לעבוד לקראת ההופעה המצולמת, אז ממש כאילו הקלטתי כל הופעה, ולראות איך אני מפיל את הפאנצ'ים, הכי טוב זה לצלם. לצלם את עצמך, לראות את עצמך, כי אתה מבין כל כך הרבה דברים. כן. אבל לאף אחד אין כוח לצלם, להבין, הצלירה, להעמיד.
כשאתה סטנדאפיסט קצת יותר, שיש לך מערכת, זה קצת יותר קל. כשאתה כבר יותר גדול, ויש לך משרד ומערכת, ואתה ממלא אולמות, אז כבר יותר קל, יש לך את הצלם שלך, אתה משלם לו משכורת, אבל כשאתה סטנדאפיסט לבד, בתחילת הדרך, מאוד קשה כל להביא את המצלמה, להעביר למחשב, זה מאוד כאילו עבודה כזאת, עוד משהו להתעסק איתו, אבל אני הקלטתי לקראת המצולמת, וזה באמת שיפר אותי פלאים, זה ממש כאילו, אני עושה את זה עד עכשיו, גם אחרי שהמצולמת נגמרה, ואני אומר איך לא עשיתי את זה שנתיים, שלוש לפני. זהו, זה בדיוק מה שבאתי לשאול אותך, כי כאילו, אז איך ידעת, נגיד היית הבא ונגיד נותן איזה צ'אנק או איזה פאנץ' אחי, איך היית יודע אם הוא עובד או לא, מה הזיכרון, כאילו היית אומר טוב זה עבד? הקהל, יש לך את הפידבק של הקהל, הוא הפידבק הכי טוב, אבל תראה, בתחילת הדרך אתה עסוק בלאסוף חומר, אתה כל הזמן עסוק בלכתוב עוד, זה לא כל כך מעניין כרגע איך אתה מופיע, זאת אומרת, זה כן מעניין, בסופו של דבר הקהל נותן לך איזה פידבק בסיסי, אם הוא צוחק, הכל טוב, ואתה גם לומד מזה, אז אתה עסוק בלאסוף חומר, לא באמת בלהשתפר יותר מדי, באיזשהו, כשאתה מגיע לאיזה רמה של סטנדאפיסט מסוימת, אז אתה, כל מה שמעניין לך זה בדיחות, ואז אחרי שאספת חומר, עכשיו תתחיל לפתח, ככה זה היה אצלי בכל מקרה, אפשר לעשות את זה ביחד, ואז זה מקצר את הזמן אני מניח, אבל הייתי עסוק באמת בלאסוף בדיחות, ועכשיו שהייתי עסוק בלצלם ולעבוד על מופע, אז באמת הקלטתי, וזה נורא לשמוע את עצמך. לשמוע את עצמך ולראות את עצמך, אני לא מכיר בן אדם שאוהב, אולי אסי עזר. על מה אתה חושב שהוא מעונן? לכאורה, לא, אבל... איבר חבר שלו, הספרדי. אבל העריכות גם, זה באמת, זה בטח קשוח, כאילו, אתה יודע, לשבת ולראות, אחי, איך הפאנץ', ואז אתה אומר, טוב, אולי הפאנץ' לא עבד, כאילו, גם שאתה מצליח לדעתי, וגם שאתה מצחיק בעריכות, זה מאוד, אתה מאוד מודע לעצמך, ו... אתה יודע, הסטנדאפיסטים, מההיכרות שלי לפחות עם הסטנדאפיסטים, זה אנשים שכבר ככה באים, אחי, עם דפקה, עם הערכה עצמית נמוכה. אז אתה רואה את עצמך כאילו מופיע, וגם אם אתה מצליח, אתה כאילו מוריד את זה ב-50%. בן אדם יבוא מבחוץ ויגיד לך, אחי, זה מדהים, ואתה כזה, לא, זה חרה, זה לא טוב, זה זבל, הם לא צחקו כמו שצריך, לא קלטתי בסימן. זה לא תמיד ככה, אבל. כאילו, רוב הסטנדאפיסטים הם די אובייקטיביים. וואלה. כאילו יש לי קטעים שאני רואה אותם מלא, אני אף על עצמי, אני מתמוגג מעצמי. פחות מתמוגגים הם בפייסבוק, הם מקבלים 20 לייקים, אבל לא סתם, יש לי קטעים שאני כאילו וואלה, יצאתי פה טוב, כאילו אני מאוד אובייקטיבי, אם אני קשה עם עצמי, אז אני קשה עם עצמי לא סתם. מאיזה מקום ילדותי של אני שמן פה. אבל כן, הבעיה, אני אגיד לך מה הבעיה, כן הבעיה מצולמת, אתה אומר, כן, זה טוב, אבל אני יודע שיכלתי לבצע את זה יותר טוב. זה הבאסה תמיד אצל סטנדאפיסטים במצולמת. תשאל את כל הסטנדאפיסטים שצילמו, הם יגידו לך, היו לי ביצועים יותר טובים של הבדיחות האלה. שאלה זה אם זה לא נגמר, כי אתה יכול גם, אתה יודע, אני מאמין, נגיד, ג'ורג' שנתיים תלך ותעשה את המצולמת, מה שעשית השנה, ואתה תעשה את זה יותר טוב, כי יש לך פור של שנתיים, שיפת את הבדיחות, שיפת את הקטעים, שיפת את הפאנצ'ים. אבל כאילו זה לא נגמר, אתה מבין? זה לא נגמר, זה לא נגמר, צריך לשחרר, בגלל זה שחררתי. כן, כמו בכל מקצוע. אולי מריחים. טוב, מה, אז איזה עוד הופעה באת לספר? זה לא הופעות גרנדיוזיות, מטורפות, איך תיארתם את זה? הופעות מהגיהנום. הופעות מהגיהנום, זה הופעות כאילו שאני פשוט נצרבו לי החוויה השלילית שלהם, זה לא עכשיו. זה מה שצריך, אחי, זה מה שצריך. הופעה מסריחה, הופעה מהתחת, מה שבאת. היה לנו הופעות גם מול שלושה אנשים, זה לא, אף אחד לא, אתה יודע, לא רק אמפישוני הכי באו לפה, הכל טוב. הייתה לי הופעה בקאמל, בבמה הפתוחה, הייתי איזה 4 חודשים, מופיע, והייתי 3 חודשים, 3.5 חודשים, עם אותם חומרים, זה מה שאתה עושה בבמה פתוחה, אתה בא עם 5 דקות ועושה אותם שוב ושוב ושוב ושוב, לאט לאט זה קורה, אבל זה מה שיש לך, אין לך כישורים לכתוב, אין לך באמת זה, ניסיון, אין לך עוד במות לפתח את החומר הזה, אתה בא כל הזמן עם אותם 5 דקות, ואתה מתחיל לשמוע סביבך, יש לך חדשים, יש לי חדש, יש לך חדשים, זו שפה כזאת של סטנדאפיסטים, יש חדשים, אנחנו מסתלבטים על זה כבר,
יש חדשים, יש משהו חדש, יש חדשים, בדקת חדשים. אז התחלתי לשמוע את הדיבור הזה על חדשים, ואז אמרתי גם, אני רוצה חדשים. והתחלתי כזה לכתוב חדשים, למרות שהישנים לא טובים עדיין. בוא תפתח את הישנים רגע. את השלושה חודשים עובד, איזה חדשים? אתה חדש בעצמך, כמו שאדם שרון אומר. ואז היה ערב אחד שרוי לוי הגיע. הוא היה בעלים של הקאמל, אני חושב עד היום. כן. והוא היה שם, ואמרתי, אני הולך לעשות את החדשים. ואני עשיתי את החדשים והתרסקתי, זה גם מונח, אני מניח שאתם מכירים, את החיים התרסקתי כמו שצריך, ככה יופי יופי, שקט מופתי, ירדתי מהבמה אדום, או לבן, אבל אני זוכר שהרגשתי, הייתי כזה מבוכה, זה היה נורא, זה היה כאילו, גם הפער, בין איך שדמיינתי שהחדשים יעבדו, למה שקרה באמת, זה היה שוב מהתנסות קצת, אחרי שלושה חודשים שאני מופיע והולך סבבה, זה היה קצת שוב מהתנסות ומחוסר קריאת המציאות נכון. זוכר משהו מהחדשים? שילדים, היה לי זה משהו מביך, זה גרוע ממש אבל. ספר. שכולם נכנסים ליוטיוב, כולם נכנסים ליוטיוב לראות סרטונים, איזה שירים, רק אמא שלי, נכנסתי ליוטיוב להוציא מתכון לעוגת גזר, משהו כזה. זה רמה הכי בסיסית של פאנץ, זה מה שהיה לי, חדשים, זה החדש. תחשוב שזה גם היה בתקופה של, היה רק יוטיוב, אני חושב, בפייסבוק בתחילת דרכו, 2013 זה היה, 12. לא חזרת לבמה הפתוחה? לא, פרשתי, מסטנדאפ. התבאסת כאילו שרועי לוי היה שווה? כאילו בגלל זה זה היה יותר משמעותי או מערב אחר? גם זה, וגם שלא צחקו בכלל, וכאילו הרגשתי, האגו שלי נפגע מאוד, מאוד, הרגשתי מבוזה, או יש מילה כזאת מבוזה? התבזיתי. התבזית, כן. מישהו שהוא מתבזה הוא מרגיש מבוזה, נראה לי נכון. הרגשתי מבוזבז, כן. רגע, כמה זמן היית כאילו בפרישה שלך? גם כמה חודשים לא חזרתי לבמה פתוחה. לא חזרתי יותר, הייתי כזה, הייתי בן 23, התחלתי ללמוד מדריכי חדר כושר. ואמרתי, יאללה, אני אהיה מדריך כושר, מה זה? זה. ואז מני מלכה, המנחה של הבמה פתוחה, סטנדאפיסט מצחיק גם, אתם בטח מכירים. התקשר אליי, המנחה של הבמה הפתוחה התקשר לחובב, אם הייתם מכירים את הדינמיקות, הייתם מבינים שזה לא דבר של מה בכך. מי זה החובבים האלה? אתה צריך להילחם על המקום שלך, אחי, בדם, להביא אנשים, רק בשביל ספוט של 5 דקות. כן, גם חובבים הולכים, חוזרים, יש מיליון כאלה, אתה יודע, אתה לא באמת מתייחס לכל אחד שבא להופיע בתור סטנדאפיסט ותיק, בתור המנחה של הבמה הפתוחה. והוא התקשר אליי, ועשה לי שיחה. אני לא יודע למה הוא עשה את זה, מה הוא ראה בי, כי באמת לא הייתי סטנדאפיסט כזה טוב, גם לא עם החדשים וגם עם החדשים וגם עם הישנים. אני לא יודע למה הוא קלט עליי שירדתי מהבמה לבן או אדום, והוא התקשר אליי והסביר לי שזה חלק מהתחום, וזה מה שבונה אותך, והתרסקויות וזה, וגם שחר חסון מתרסק, הוא אמר לי, וגם לי זה קורה. אמרתי לו, כן, שחר חסון מתרסק? וזהו, וחזרתי, הייתי צריך רק את החיבוק הזה, הייתי צריך חיבוק ממישהו, ומני מלכה ראה את זה, וחיבק אותי, טלפונית כמובן. פיזית זה אחר כך, או הרודת עליו. הייתי מתלונן עליו אם זה לא היה טלפונית. אני אעשה ממך כוכב, תתפשט ותראה לי את הנתונים. ווואלה, אני חייב לו על זה עד היום, הוא מלך. אנחנו לא חברים הכי קרובים בעולם, אבל הוא תמיד נתפס בשבילי, כמו איזה אח גדול, כאילו... אני זוכר לו. כל הכבוד, וואו, מני מלכה. אחי, זה מדהים אותי הסיפורים האלה, זה תמיד כאילו מישהו שהשפיע מאוד על החיים שלך, ואתה יודע, בטח היה לו מושג, כי סיפרת לו על זה, אבל כאילו, הוא לא יודע שאם הוא לא מתקשר אליך, יכול להיות שאתה היית, אתה יודע, ממשיך להיות במאמן חדר כושר, אחי, והיית קונה אוזניות, והיית יוצא לריצות, אחי, ו... איזה מזל שלא המשכתי בתפקיד הזה. לא היה לי כוח לאנשים.
כי הם כאלה אנשים, הם רוצים לרזות בלי לעבוד קשה. כמוך, שרוצה לעשות פודקאסט בלי ציוד. בלי לצאת מהבית. שבעה טובה. הם אומרים לי, מה אני עושה כדי להוריד את הבטן? זה, רק את זה אני רוצה, רק את זה, כולם, רק את זה אני רוצה. אני אומר, תשמע, צריך לאכול ככה וככה, וזה רגע, ואלכוהול, אסור אלכוהול. אסור אלכוהול! אז עזוב, לא. כל מיני ארסים, נימנתי בראשון. הם עושים איתך מסע ומתן גם כאילו. עכשיו, הם גם לא מודעים. מה, אני לא אוכל כלום, נשבע לך, לא אוכל כלום, אני לא יודע איך אני שמן. מה אכלת בבוקר? סתם, שני בורקסים קטנים. וואלה, מה עוד, מה שתית? קולה אדום, קולה. אני אומר לו, אחי, זה משמין. קולה זה שתייה. מה זה שתייה? זה משמין? שתייה. אחי, זה היה נורא, באמת. מזל שזה לא קרה. מזל שזה מלכה הציל אותי. שאר אאוט מני מלכה. טוב, מה עוד יש לנו? אני יכול לשאול עליכם, או שזה רק עליי? תשאל. האמת שזה מה שאנחנו עושים כל פרק, אנחנו כאילו מגיעים ומחכים שהאורח רק, אנחנו על הזין שלנו האורחים, אתה מבין? אנחנו רק חפשים מישהו שיראיין אותנו, שזה אנחנו מבינים אנשים. כמו כולנו, אני תמיד מסכים לפודקאסטים האלה, ואז מתחרט וכזה, לא, אולי נגלוז את זה, אולי דיברתי שטויות. ותמיד אני מסכים לפודקאסט ותמיד מתחרט. תמיד אני אומר, פעם באה אני לא הולך לשום פודקאסט, נמאסתי, אני עושה רק קומדיה ולא מזיין את המוח. ותמיד אני בא שוב. אז קודם כל שמעתם אותו, המאזינים שומעים אותך, אחי, שאם יש איזה פודקאסט שמקימים במרתף של אמא שלהם, אחי, בנאות אפקה, אתה חייב ללכת. אני תמיד מסכים לפודקאסטים, אחי. מי לא מסכים בעידן שלנו לדבר על עצמו? לדבר על עצמי, בטח, בא. רגע, אבל אז אתה כותב לתוכניות טלוויזיה, ואתה מה אמרת? מפיק? אני יותר במוזיקה, אני מפיק, מנהל, מייצג אומנים, וגם מוזיקאי בעצמי. וואלה, מגניב. מה אתה מנגן? גיטרה אקוסטית, מפוחית, ואני שר, למרות שסלגניק אמר לי היום, עוד לפני ההקלטה, ש... ילד, אחי. שבסדר, הוא יודע איך אני שר. יש לך אור, אחי. כן, I'm just saying, you know. פורצלן, כל אלבון, אם היית גדל עם אבא מתעלל, אחי, ברגע היית נופל. תחכה אותי. סלגניק אמר לי לפני הפודקאסט, שיש לי קול לא חביב. זה אור? זה משהו כזה, כן, פחות 90% מדויק, אחי. לא מאוד, כאילו, 95%. כן, תראה, אני לוקח דברים ללב. הוא אמר לי שהוא צריך להכין את הגרון שלו 3 ימים לפני מראש, כאילו הוא פברוטי, אחי, כאילו, מאיה בוסקילה. אתה לא הולך מלא, אתה מפישוני, אחי, בוא. זה נעלם. הוא לוקח ברצינות את הפודקאסט, מה אתה רוצה? אחי, הוא כן. ערב טוב לאומן. ועוד ברצינות. ברוך הבא. רגע, אבל אותי עניין שנייה, כי אתה אמרת שיש לך ילדה אחי בת 10, ובערך שבימים הראשונים שלך, בחודשים הראשונים שהתחלת להופיע, אז פחות או יותר היא נולדה. משהו כזה. כן, התחלתי להופיע כזה שנה לפני כזה. איך ממשיכים כאילו, כי זה מאוד מוקדם להביא ילד, אז איך אתה כזה ממשיך לרדוף אחרי הסטנדאפ שיש לך ילדה בבית? זה היה, לא יודע אם זה היה כוח רצון או איזה ניתוק מהמציאות, או חוסר יכולת לקחת אחריות על החיים שלי, כנשוי וכאבא, כאילו הסטנדאפ עניין אותי בצורה ילדותית אפילו, הייתי אומר, זה כל מה שהיה לי בראש, למרות שהייתה לי ילדה והייתי אבא, כמובן שהייתי אבא טוב והייתי עם הילדה והמשפחה וזה, אבל כל מה שהיה לי בראש זה הסטנדאפ, יכול להיות בגלל שהייתי ילד בן 23, ושכל הסיפור הזה הוא כזה לא היה מתוכנן, אתם מבינים, כן? כן, אז יכול להיות שזה גרם לי כאילו לא להיות בתוך זה עד הסוף, כי אם הייתי בתוך זה עד הסוף אני לא יודע איך הייתי עושה את זה. עם הסטנדאפ, כי ההתחלה היא באמת קשה ובאמת דורשת התמסרות. ממש. שלנשואים אין את היכולת לעשות את זה. במיוחד לילדה, כאילו, ילדה קטנה, כן. אז... אז מה, אז היית עובד לנו, ביום? עזרו לנו המון, וגם היא הייתה אימא ואישה כאילו טובה. התגרשתי כי רציתי להיות כל כולי בסטנדאפ באיזשהו מקום.
וגם כי, אתה יודע, באיזשהו מקום הרגשתי שזה לא המקום שלי, איפה שאני נמצא בו, לא נישואין וחיי משפחה, פשוט נישואין עם האישה הספציפית הזאת, לא שיש לי בעיה איתה, היא באמת מדהימה, ואנחנו חברים טובים, אבל אני אומר לא את זה כדי... לא תשמע את הפרק, כן. לא, לא, אני רציני, גם לי עם הרב התביעות וגם אני רציני. אבל כאילו לא התאים לי, אין מה לעשות, את החומר, אתה יודע, הכרנו בצבא והיא נכנסה להיריון, וזה לא אומר שאתה מתאים לאדם הזה. ברור, אבל אותי גם עניין שאתה מדבר כאילו על מה היה סדר יום שלך, היית כאילו קם בבוקר הולך לעבוד, בערב היית עם הילדה, ואז היית הולך ומופיע? זה כאילו היה כל יום? תראה, בתחילת הדרך אתה לא מופיע כל יום, הייתי מופיע פעם בשבוע בבמה פתוחה, ואז פתאום נכנס פה חימום, שם איזה חימום, זה כאילו לא באמת לוקח מהזמן הסטנדאפ, רק מנטלית יותר. הייתי עובד, היה לי סביבה מאוד מחבקת, ההורים שלי וההורים שלה, וזה ממש עזרו לנו ותמכו בנו, עבדתי עם אבא שלי, כאילו בעסק, כאילו היה לי מאוד נוח כזה גם לעשות את זה באיזשהו מקום. יכול להיות שאם לא היה לי את התמיכה של אבא שלי, הייתי צריך להתפרנס לבד ולהסתדר לבד, הייתי פשוט עובד באיזה מחירות או מלצרות או משהו, להביא כסף הביתה ולא באמת מצליח לעשות את זה. אבל היה לי גם עבודה כזאת נוחה אצל אבא שלי, וגם רכב לנסוע להופעות, וגם בית לחזור אליו, כאילו היה לי זה, וסבתות ששומרות על הילדה. כל המשפחה אחי על הסטנדאפ שלך. בדיוק. יואו, הבת שלך היא בגיל של האחיינית שלי, כאילו. כן, זה גדול. איזה מטורף. גם אני לא מעכל, אני אומר את זה בסטנדאפ. כל הסיפור הזה ש... מה, איך? אני גרוש, סיפור של נהג מונית, 50. כן, סתם, אמרת שאתה בן... שפיכה מהמופע, אבל לא נורא. אם הגיעו עד לפה, אנחנו כבר הרבה זמן לתוך הפרק. אחי, אני לא יודע איך עשית את זה. זה 40 דקות מופע. אני לא יודע איך עשית... כי אני עכשיו, אנחנו רוצים להביא ילד, ואני בן 30, כאילו. אז אתה... תגיד 23, אחי, בוא נע... כאילו 23 לדעתי. אתה מבין שחייתי את זה? לא באמת ידעתי בזמן שחייתי את זה. אתה הבנת? לא באמת הבנתי את המשמעות בו בזמן. אבא שלך הביא אותך מוקדם? אבא שלי גם הביא אותי מוקדם, כן. יותר התחברת עליו? אבא שלי הוא לא כמוני, הוא הביא אותי בגיל מוקדם, אבל מתוכנן, והוא, עליו אפשר לסמוך. אבא שלי גבר, לא כמוני. לא, גם אני אבא טוב, אבל אבא שלי היה כזה איש עבודה כזה, בלי כסף הביתה, תמיד כלום לא חסר, מישהו כזה שאתה יכול לסמוך עליו כזה. איך קוראים לו? חגי. חגי רוקח ומני מלכה, אחי, אנחנו נעשה תודות בסוף הפרק. שאוט אאוט לחגי רוקח, לא יודע אם הוא יראה את זה. כנראה שלא. אני אשלח לו. אשלח לו, אבל. אם לא יהיו דברים גסים. שלח לו רק את הקטע הזה, תקליט לו שנייה, ותשלח לו בוואטסאפ. טוב, חברים, יש לנו את המשחק השאלות המהירות, אז בואו נעשה את זה, סטנגניק, תסביר לו את החוקים. יאללה, אז אנחנו מתקרבים לסוף הפרק, אחי. יש לנו עוד איזה שתי פינות, ונעבור להמלצות. החוקים הכלליים זה שאנחנו מנסים להכניס כמה שיותר שאלות, אחי. אתה עונה כמה שיותר מהר, אוקיי? שאלות, אין משקל, אין מנצחים, אחי, רק מפסידים במשחק הזה. עד כה, מי הוביל? אבל היה זה מישהו שהוביל. היה, מתן פרץ הוביל. נראה לי מתן. כן, זה כמה שיותר שאלות. בדקה או דקה וחצי? בדקה, בוא נעשה בדקה. אוקיי. טוב. יאללה. מוכן, אחי? מוכן. גו. ביל בר או לואי סי קיי? לואי. פיצה עם זיתים או פיצה עם עגבנייה? זיתים. ג'ין וטוניק או אורגיה עם סוניק? אורגיה עם סוניק, ברור. אולי. ים עם מדוזות או בריכה עם פיפי? ים עם מדוזות. שכל דייט שלך תשמע כמו אמא שלך, או שכל דייט שלך תראה כמו אמא שלך? וואי, אמא שלי הייתה נראה טוב כשהייתה תראה. אמא שלי הייתה קולטית. קיבלתי. ראיתי תמונה שלה מהצבא, אחי, כוכבת אינסטגרם.
אז אוקיי, אז דיר לרון. שתיראה. לאכול בלי להשמין, אבל כל פעם שאתה מחרבן יוצא פוסט בפייסבוק. כן או לא? ברור שכן, זה לא בושה. אני מפרסם לבד שאני מחרבן. דייב שפל או דייב המשחק עם היה? אה, יש לך? סליחה, אחי, סליחה. שני אנשים מתים או חיים שהיית יושב איתם לשחת. שני אנשים מתים או חיים שהיית יושב איתם לשחת? מייקל ג'ורדן והיטלר. הופה, שולחן מעניין. דייב שפל או דייב המשחק עם היהלומים? דייב שפל? לא מכיר את המשחק עם היהלומים. אתה לא מכיר את דייב? בזה שהוא קופץ. אולי אני מכיר לו בשם? אתה מכיר, Dangerous Dave. אוקיי. דודים שקטים או גרפסים בלי ריח? הערכה. נודים שקטים. אוקיי, סבבה, יפה. כולם בוחרים נודים שקטים, תמיד. אין לנו גרפס... כי זה גם מגיל, כי גרפס יש את ה... רגע, זה אתה מפליץ או מפליצים לידך? לא, אתה מפליץ. אה, נו נודים שקטים, ככה אתה לא יכולים לדעת מי זה. נכון. גרפס, גם אם אין לו ריח, יודעים שאתה עשית גרפס עכשיו. נכון, יש בזה משהו. זה לא אני. שאלה שבורה, צריך לשנות את השאלה, אחי. נרענן את החומרים, כן. יפה. טוב, כמה שאלות הגענו? יש פה 1, 2, 3. לא ספרתי, אני הבאתי 3. אני 5, אחי. 6. אז 9, זה תקו עם מתן. למרות שלא, השאלה האחרונה כבר זה היה בערכה. איך הגעתי ל-9? מה צריך לעשות? לענות? לענות כמה שיותר מהר. כלום, אחי. אין חוקים. אבל מצד שני, אתה יודע, איתי הזהבי שאלת את השאלה הזאת, חדופן או... רק על זה הלכה איזה 20... שעה שלמה. בסדר, אחי. נפרסם טבלת ניקוד בסוף הפודקאסט, שהפודקאסט ייגמר. כן, כן, חשוב. רגע, עכשיו יש לנו עוד איזה פינה, אחי, שבה אתה בעצם ממליץ על הופעה של מישהו אחר. אתה יכול שלך, אבל זה עוד יגיע, אבל... אם יש איזה מישהו הכי סטנדאפיסט, סטנדאפיסטית, מוזיקאי, שראית את ההופעה שלו לאחרונה, שאתה יודע שהוא יוצא בהופעה, שאתה אוהב מה שיש לו, אחי, ואתה רוצה לפרגן. אני יכול להמליץ על חבר טוב, דניאל חן. אוי, הוא מצחיק, הוא מעולה. כבר פעם שנייה, נראה לי. הוא ממש מצחיק. הוא מעבר לזה שהוא מצחיק בטירוף, הוא מאוד מיוחד, ואני ממליץ כאילו לפתוח את הראש לדבר כזה. זה... דניאל זה גם אחד האנשים שלמדתי מהם המון מתחילת הדרך, ואני חושב שהוא פשוט סטנדאפיסט בכל רמח, מה שנקרא, ואני ממליץ ללכת להופעה שלו, גם אם אתם, אם זה פחות הז'אנר שלכם. פשוט לראות סטנדאפ כאילו... ברמה גבוהה, ברמה מיוחדת. מדהים, אחי, אני חייב ללכת לראות. אתה באמת, אתה בן אדם החמישי או השישי שהמליץ לי עליו כבר. כן, כן. ואני לא אחרון לדעתי. בעניח גם שלא. אז רגע, אז בואו נגיע להופעות שלך, אחי. בהנחה והפרק הזה יוצא שבוע הבא, ב-11 לחמישי, 12 לחמישי. איזה הופעות יש לך, אחי, לטופלג? כרגע אין הופעות, האמת, כי אני מאוד כזה בתקופה עם המצולמת והעריכות, ואתה יודע, אני כזה עושה הופעה אחת לחודש בפקטורי, כזה להתאמן, לשמור על כושר, ואחרי שהמצולמת יצא, אני מאמין שנתחיל קצת לרוץ יותר. זהו, אחרי שהמצולמת יצא, צריך להתחיל לאסוף את כל החומרים מההתחלה. כן. הולך להיות קשה, אבל יש כבר משהו עומד, ויש כבר חומרים שלא נכנסו למצולמת, וכאילו, יש חומרים מהרדיו, יש המון חומרים, צריך רק לשבת על זה, לסדר את זה, ואני מקווה שאני לא אתעצל. יאללה, אחי. אל תתעצל, אחי. אל תתן לזה להיות האוזניות שתיים, אחי. גם אבא שלך וגם אני מלכה, אחי, סומכים עליך. לא, אני בזה כל יום. אבל אני רק אומר שזה קשה לי, כי גם אני כמוך אוהב לשבת עם הביצים בחוץ על השפה. אבל כן, אני עובדים על זה, וכבר יש שלד. מדהים, אחי. אז קודם כל, שיהיה בהצלחה, אחי, ואתה בן אדם מאוד מאוד מצחיק, והיה לנו מאוד כיף, אחי, להארח אותך. כן, אחי, אפילו לא אמרתי את זה, שראיתי היום את הסרטון שלך עם האנשים שנכנסים תוך כדי ההופעה, שעשית חימום, שמישהי צילמה עם הטלפון. כן, זה היה מעולה, זה היה קוריאה, כן, זה היה הופעה אחת לפני הקורונה.
אני זוכר שעוד אמרתי להם בסרטון הזה, אל תפחדו מהקורונה, אל תפחדו מהקורונה הזאת, יאללה, הכל טוב. וזהו, זו הייתה הופעה האחרונה, ואז הקורונה התחילה. ולא, אתה כמה טעית. יצאת טראמפ. לא ידעתי כמה טעיתי, שיחקתי אותה. רציתי להגיד משהו, שאני גם התחלתי להתעסק במוזיקה לאחרונה, למדתי אבלטון קצת, ואני עם הגיטרה נותן בראש. הופה. אז אני עכשיו עם מוזיקאים, אני כזה, כל מוזיקאי הוא מסקרן אותי, אני מרגיש כאילו התחלתי לעשות סטנדאפ. אני נכנסתי לתחום חדש בקורונה, כי לא היה סטנדאפ, אז התחלתי כזה יותר לפתח את המוזיקה שלי. זה לא ברמה הכי גבוהה, אבל יש עניין. רגע, אתה ברמה שאתה רוצה להתחיל להופיע כאילו במוזיקה? לא יודע, אני לא חושב על זה, כאילו, אני חושב על לעשות שירים, בא לי לעשות שירים, כאילו. זה לא, תשמע, אם הם יצליחו, וזה יתפוס אוזן של מישהו, אז אין לי בעיה לעשות הופעות גם. אבל אני ממש נהנה פה, ממש בקורונה נהניתי כאילו לעשות, אני עושה ראפ כזה עם גיטרה. אופה, סקרנת. ראפ עם גיטרה. חבל שלא אמרת את זה בתחילת הפרק. היינו מדברים על זה עוד חצי שעה. יאללה, בסדר, נביא אותו. ראפ עם גיטרה בנאי כזה. כן, שיבוא בתור מוזיקאי. סקרנת, אחי, סקרנת. לא, אז זהו, ככה קיבלתם שניכם את אותו אורח שרציתם. כן, אחי, אז אני אומר, תצבור הופעות גם במוזיקה, תיפול גם שם קצת, ותבוא אלינו, ניפגש לעוד פרק. קודם שאני אכיר את הקורד ADD 9, אני אשלח לך אותו בוואטסאפ, מה שתרצה. צח, היה כיף רצח, אחי, תודה רבה. היה מה זה כיף. תודה, היה נהיה. תודה רבה, נעים מאוד. חברים, תעקבו אחרי צח, אינסטגרם, פייסבוק, בקרוב הספיישל שלו יוצא. שימו אוזן, שימו עין, הבן אדם מאוד מאוד מצחיק, וזהו, תודה רבה שהזנתם, עוד פרק של הופעה מהגיהנום, אורי, איפה אפשר למצוא אותנו? בספוטיפיי ואפל פודקאסט וגוגל פודקאסט ופרודקט אדיקס ואימא שלך וסבתא שלך ואיפה שאתם רוצים למצוא אותנו, בואו לבקסטייג' הפייסבוק, הופעה מהגיהנום בקסטייג', הרבה דברים מצחיקים קורים שם, וזהו, ויש לנו אינסטגרם עכשיו, הופעה מהגיהנום. תעקבו. יאללה חברים, תודה רבה. אינסטגרם, כן. ביי ביי, להתראות. ביי. Thank you.